תגיד, אני מתכנן לה משהו? הוא כבר לא יודע איך לרגש אותה. אולי תעשה לה לב מפימו. זה תמיד עובד. אתה יודע מה רץ חזק? מה? לצייר מהציור ותכתוב את השם שלך. כבר עשיתי לה ביום ההם. שמע לי, תוציא אותה קצת. תעשה לה גוד טיים. תיקח אותה לאכול משהו. איפה? כל החיים שלי בדיאטה. מקדונלדס מציגה. ארוחה קלה, מקלוני טירס, מי עדן ומקסלט שייקר. מה עם הצעצוע שלי? אמא, עד כאן.